כאילו, הייתי בטיקט של הדברים של הזה שלי, ואז פשוט אמרתי לו, שים לי על הדרך גישות, כנס לשרת, אני אשים לך. שם לי גישות שהם מפגרים, אין לי כלום. שיהיה לו במזל. יאללה, שמים לכל גישות. הלו, תגיד רגע, אני לא מוצא איפה כתבו את זה. את לא מה? זוכר, כתבו, אני לא זוכר באיזה שרת, גם בשרת גנגים, אולי בצוות, לא יודע, כתבו. כאילו להשתגר ב30 דקות האחרונות של הדרופ, איפה כתבו את זה? אסור להשתגר בשתי דקות נכון, האחרונות של איפה כתבו את הדרופים. זה? רומי כתבה. כן, אני לא מוצא את ההודעה הזאת, תכניסי אותה. תיכנס לשרת, אני אשים לך גישות. למה נכנס אני בינתיים. רוצה ללכת עוד מעט. בסדר. איפה זה? מודר אני אומר לך, קח רקורד, פתח טיקט, אני איפה אפתח טיפה לך. למעלה? לא מוצא. אתה בטוח שכתבו את זה באפדייט?